שלומי חסקי כתב לזכר אחותו, רבת יפית חסקי שנהרגה במהלך שירותה הצבאי, את השיר משפחה שכזאת. דלת הכניסה למשפחת השכול לעולם אינה מסתובבת. אתה מוטל אל הסלון, משפיל מבט, מתאמץ, להתנער מכל קשר, שולח עיניים פעורות אל קירות, חלקים כשייש, אל צוהר, שדרכו אין שמיים, מנסה להימלט, אך לא. משפחה לא בוחרים.